ערב טוב, אני מאוד שמח להיות פה בירושלים, עיר הולדתי, אני תמיד מחפש תירוצים לחזור לכאן, אז תודה ל-Fuck Up Nights שנתנו לי את התירוץ. אני חושב שמזמן לא דיברתי במקום כל כך יפה, אני כל הזמן גם מסתכל על המקום וגם מקשיב. אם תעשו גוגל, אם תגגלו את שמי, אז תראו שיש לי 8 ספרים רשמיים. ולכן, לכאורה יש לי 8 ספרים רשמיים, אבל יש גם עוד ספר. והוא הספר הגנוז שלי, הספר הכושל שלי, ועליו אני אלך לספר לכם היום. את החוויה הזאת אני אלך לחלוק איתכם. אז הספר הגנוז שלי בעצם התחיל להיכתב אחרי 4 בתים וגעגוע. 4 בתים וגעגוע סיים את הדרך שלו בעולם, התיישבתי לכתוב ספר חדש. על הספר ההוא עבדתי כבר שנה וחצי. זאת אומרת, הייתי בתוך תהליך עבודה, שנה וחצי של עבודה. היו לי 200 עמודי מחשב, שזה אומר בערך 350 עמודי ספר, והייתי בערך בשני שליש הדרך. זאת אומרת, ידעתי שיש לי עוד שליש ספר לכתוב, עוד משהו כמו חצי שנה עבודה. ואז עשיתי טעות. וכדי להסביר לכם את הטעות, אני צריך לספר לכם קצת על הספר ההוא הגנוז. הספר ההוא הגנוז היה מבוסס על מתח מיני עז בין שני גיבורים, בחור ובחורה. הם גרים ביחד באותה דירה, שותפים, מאוד נמשכים האחד לשנייה, מאוד רוצים, אבל אסור להם מכל מיני סיבות שלא ניכנס אליהם. עכשיו, המתח המיני הזה, אני תכננתי להחזיק אותו עד סוף הספר. זאת אומרת, מבחינתי סצנת הסיום של הספר הייתה אמורה להיות סצנת המימוש של המתח המיני. אלא ש... ביליתי כבר שנה וחצי עם הבחור הזה, עם הבחורה הזאת. והמתח המיני הזה, לא יכולתי לשאת אותו יותר. זה פשוט היה בלתי נסבל כבר. ואז עשיתי משהו שהיה נראה לי הדבר הנכון באותו רגע. חשבתי לעצמי, הם כל כך רוצים, אז בסדר, אז ניתן להם. זאת אומרת, נכתוב עכשיו. את סצנת המימוש של המתח המיני, שמתוכננת לסוף הספר, נכתוב אותה עכשיו. והיא תמתין לי, אני אתחכה לי שם בסוף הספר ואני אכתוב לקראתה. ובאמת עשיתי את זה, זאת אומרת, שבוע שלם כתבתי את סצנת המימוש, זה היה שבוע מאוד מהנה בחיי העבודה שלי. 15 עמודים של שחרור חושים. אבל, כשסיימתי לכתוב את העמודים האלה, מסתבר שיש בעיה. בעיה לא קטנה. בבת אחת איבדתי עניין בספר. באופן מוחלט. זאת אומרת, הגעתי בבוקר לכתוב את הספר הזה שאני עובד עליו כבר שנה וחצי, וכבר יש בו 200 עמודים, ואני לא מסוגל להמשיך לכתוב אותו. עכשיו, אני לא פועל בחלל ריק, יש לי חוזה עם הוצאת ספרים. בחוזה יש סעיף 7ד דדליין. בסעיף הזה כתוב מתי אני צריך להגיש את הספר, ההוצאה, אני בחוכמתי הרבה כבר הכרזתי שיש לי ספר ואני לקראת סיום וסיפרתי להם, זה ההוצאה יודעת שאני כבר אמור לסיים את הספר. אז מה שעשיתי זה להכריח את עצמי לכתוב את הספר הזה, זאת אומרת, הכרחתי את עצמי לכתוב ספר שאני לא רוצה לכתוב וניסיתי, כדי להילחם במחסום הכתיבה הזה, ניסיתי להשתמש בכל הטכניקות שאני מכיר, זאת אומרת, החלפתי מגוף ראשון לגוף שלישי. שמעתי מוזיקה שמפעילה אותי, נסעתי לירושלים וחזרתי. ניסיתי לעשות את כל מה שאני יודע כדי להילחם בזה שאני לא רוצה לכתוב את הספר. ואחרי חודשיים נאלצתי להרים ידיים ולהודות, הספר הזה לא יתקון. עכשיו אני אספר לכם את זה היום כאנקדוטה נחמדה בערב Fuck Up Nights, אבל בנקודה הזאת בחיים שלי זה היה שבר. זאת אומרת, בעצם כל החיים שלי היו מאורגנים כדי לכתוב את הספר הזה. עבדתי בערב כדי שיהיה לי זמן לכתוב בבוקר, ויתרתי על כל מיני דברים אחרים. העיקר שאני יכול לכתוב את הספר הזה, והנה אני מגלה שהפרויקט הזה, שעבדתי עליו שנה וחצי, קורס לי וקורס עליי. לא יודע מי בקהל פה יצא לו לעבוד על פרויקט במשך שנה וחצי ולגלות שלא. אבל זה מה שקרה, ובאמת, באמת הייתה שוקת שבורה. אני לא כך ידעתי מה... לאן להוליך את עצמי, זאת אומרת, יש בוקר, אני מגיע למחשב, אם אני מנסה להתחיל לכתוב את הספר הגנוז, הייתה מתרחשת תופעה מאוד מביכה,
אם הייתי מתעקש בכל זאת לכתוב את הספר גנוז, תוך כדי כתיבה, תוך כדי הקלדה, הייתי נרדם על הספר. זאת אומרת, אם אתם תרדמו על ספר שלי, בזמן שאתם קוראים, אני אוכל להאשים את יום העבודה הקשה ואת החום, אבל אם הסופר נרדם על הספר של עצמו, זאת כבר באמת בעיה קשה, אז לא יכולתי לכתוב את הספר הזה, אז ניסיתי להסתכל ולבהות, ובאמת, מין מצב כזה שאתה לא יודע מה לעשות, ואז נתליתי בדבר היחידי שיכולתי להתעלות בו. היה דצמבר, ינואר, וידעתי שבקיץ יש מונדיאל. עכשיו, אני חובב כדורגל, וזאת לא הסיבה היחידה שנתליתי במונדיאל. הרבה שנים רציתי לכתוב סיפור קצר על חברים שכותבים משאלות בזמן גמר המונדיאל. ככה בעצם, מתוך השבר של הגניזה של הספר ההוא, התחלתי לכתוב סיפור קצר על ארבעה חברים שכל אחד מהם כותב שלוש משאלות, בגמר המונדיאל של 1998, ונשבעים לפתוח את המשאלות ב-2002, ובעצם הסיפור הקצר הזה היה אמור ללוות אותם בארבע השנים האלה. הסיפור הזה, הקצר הזה, בעצם הפך והתגלגל להיות משאלה אחת ימינה. ספר שאני מאוד גאה בו, וספר שככה עשה דרך מאוד יפה בעולם. אבל פה מגיע הרגע בהרצאה שאני רוצה, או בדברים האלה, שאני רוצה להיזהר ממנו מאוד. כי אתם עלולים לחשוב שהסיפור הזה שסיפרתי לכם הוא הסיפור, יש לו את המתווה הקלאסי שקואוצ'רים או של מאמנים שאני מצוטט להם בשיחות בבית הקפה שאני יושב בו. קואוצ'רים נורא אוהבים את המתווה הזה של כל משבר הוא הזדמנות. כשדלת אחת נפתחת, סליחה, כשדלת אחת נסגרת, דלת אחרת נפתחת. או הייתי חייב לעבור את הכישלון הזה כדי להגיע להצלחה הזאת. אז אני רוצה, לא, זאת אומרת, אני רוצה לעצור את זה כאן. ולהגיד לכם שזה לא, זה ממש לא היה הסיפור. הסיפור הוא אחר לגמרי, איך שאני מבין את הכישלון הזה בדיעבד, ואיך שאני מספר אותו לעצמי. למה הספר הזה, למה הספר הגנוז נגנז? לא בגלל המתח המיני. שפגנו, אלא בגלל שלא הייתה בספר גנוז ההוא הליבה הפועמת שמתחת למילים. השאלה הזאת שבוערת באומן, והוא חייב לשאול אותה. זה ספר שנהניתי לכתוב אותו מבחינה טכנית, אבל לא, לא הייתה בו באמת נשמה. אז מה שלמדתי מהכישלון הזה, אם למדתי, זה לזהות הרבה יותר מוקדם את הרגעים שבהם אני מזייף, שבהם אני משקר לעצמי, שבהם אני עוסק בדברים שאני לא באמת נמצא בהם. וזה מה שאני רוצה גם לאחל לכם, שגם תכתבו וגם תאהבו וגם תחיו בלב שלם ואמיץ. תודה רבה. קודם כל הספל שהזכיר לך את הכישלון הצורם. ויש לנו קצת זמן לשאלות. האם אני רואה ידיים? כאן. כן. אפשר לכתוב שאין משהו תחת רגלים. יכול להיות שזה נוגע מתוך זה שאתה חייב להוצאה, שאתה הולך להוציא ספר, תאריך כזה וכזה, מספר עמודים, כזה וכזה, בלי שאתה פשוט יושב לכתוב משהו שמדבר לך על הלב, אלא מתוך אני אחזור רק לשאלה, הוא שואל לגבי זה ש אשכול נבו דיבר על זה שאם אתה כותב ספר בלי נשמה זה לא יעבוד, אז הוא שאל האם יש איזה הקשר לזה שאתה מחויב להוציא ספר בתאריך מסוים, מחויב איזושהי הוצאת ספרים כזו או אחרת, האם זה משפיע? תראה, אתה מנסה לתת לי פה איזושהי אופציה של הקלה, ואני לא אקח אותה. אני דווקא מאמין גדול בדדליינים, ובכל הספרים האחרים שלי גם יש חוזה עם הוצאה, ואני דווקא מאוד אוהב לעבוד עם הידיעה הזאת שאני אמור לסיים ספר. המקרה הזה היה אחר, זה לא נבע מאיזו מחויבות חיצונית, וזה לא, זה גם לא ספר שנכתב מתוך רצון לרצות אף אחד, או למצוא חן בין אף אחד. זה היה פשוט מקרה של יוצר ושל אדם שהתרחק מעצמו, שלא היה באמת קרוב אצל עצמו כשהוא כתב, ולא נגע באמת הפנימית שלו, וכל דרך אחרת לספר זה תהיה הקלה שלא מגיע לי. עוד שאלה אחת, אחרונה, הזדמנות לשאול, כן? אתה קראת לגבי הספר, שאתה מסוים, אתה קראת להגדים את הסוף ולכתוב את הסוף, איך אתה מקשר את זה, לחוסר שימוש שלך עם הסיפור?
אז השאלה היא, לגבי זה שהוא החליט לי לכתוב את הסוף קודם, איך הוא גישר את זה אחרי זה להתחלה? אתה יודע מה, אז פה באמת יש לי ככה עצה לכותבים שבקהל, באמת אל תכתבו את הסוף לפני הזמן. יש משהו, כמו שהקורא לא רוצה לדעת את הסוף, יש לי איזה זיכרון ילדות פה בירושלים, בשנת 1980 ומשהו, אנחנו במגרש הרוסים במחנות העולים, במחנה שם, ואני הולך לראות את הסרט ברדי. ואחת מהחברות בקבוצה שלי במחנות העולים אומרת לי, בסוף שהוא קופץ, הוא לא באמת קופץ, הוא לא קורא לו כלום. עכשיו, וזה הרס לי את הסרט. זאת אומרת, כל הסרט ידעתי שאין ממה לפחד. אז כמו שצופה לא רוצה לדעת את הסוף של הסרט, וקורא לא רוצה שיעשו לו ספוילר, אז אני לפחות משתדל, בטח מאז המקרה הזה, לא לדעת את הסופים של הספרים שלי לפני שאני מתחיל לכתוב. תודה רבה, יש כל נבוא. ואני רק אגיד, אגב, אמרת לגלגל את השם שלך, אז גיגלנו אותו כשהיינו צריכים להכין את החומרים, ויש לך באמת ביוגרפיה מאוד מרשימה, אבל מה השורה הראשונה בוויקיפדיה שקוראים עליך? אשכול נבו הוא נכדו של ראש הממשלה השלישי וקרוי על שמו. לא עשית מספיק לבד כבר שככה תנו לך את הקרדיט? תגיד להם שמעת את זה. האמת שזה כבוד גדול בשבילי ואין לי בעיה עם זה שזה השורה הראשונה.